היום בן אדם עם אבא שלו נכנס לבית, אבא, מה נשמע? אבא, מה קורה? אבא, הבאת לי את מה שאמרתי? אבא, איפה המפתחות של האוטו? תשאיר לי אותם, אבא, תעשה טובה. קודם כל להגיד לאבא, תשאיר את המפתחות של האוטו, זה איסור דאורייתא. כתוב בהלכה שאסור לצוות הורים. אסור להגיד לאבא, תשאיר, תפתח. אבא, תעלה את המעלות של המסגן ל-23. כתוב שזה איסור מהתורה להגיד דבר כזה. אז איך עושים? אבא, איפה השלט של המסגן? אני אעלה בשבילך את המעלות של המסגן, שיהיה לך נוח. יש דרך לפנות לאבא. יש דרך, איך פונים לאבא? איך פונים לאמא? אמא, יש משהו לאכול. אסור לשאול את השאלה הזאת. איך שואלים את זה? אמא, את רוצה שאני אכין לך משהו לאכול? אמא, כל החיים הכנת לי לאכול, אולי אני אכין לך פעם אחת. אולי פעם אחת אני אכין לך אוכל, אמא. אתה נכנס לבית, אמא, אין כמו האוכל שלך. מה אתה משגע את המוח? ספר סיפורים, יא מפונק. תגיד, אמא, אני עצלן, אין לי כיבוד הורים. אני צריך להכין לך אוכל, אני צריך לנקות לך את הבית, לא את לנקות לי. אמא, אתה בא לבית של אמא, אמא שלך מרימה לך את הצלחת. למה? היא הגישה לי לאכול, היא אוהבת שאני בא מתפנק אצלה בבית, הרב. איזה בלפן אתה. היא אוהבת שאני מתפנק אצלה. אמרו לי זה, איזה משפט של יצר הרע. אתה בא לבית של אמא שלך, אתה תבשל, אתה תנקה, אתה תרים, אתה תוציא זבל, אתה תוציא הכל. כי אתה חייב. זה הכרת הטוב. למי שהביאה אותך לעולם. היום בן אדם יכול ללמוד 4 שעות גמרא ולא להתקשר לאבא שלו להגיד לו שבת שלום. באמונה אני אומר את זה. באמונה. באמונה, אחים יקרים, באמונה. אדם יכול ללמוד גמרא 4-5 שעות ביום. והוא לא יתקשר לאמא שלו להגיד לו, אמא שבת, אמא אולי תבוא אליה לשבת. למה תהי בבית עם אבא לבד? אולי תבוא אליה לשבת. אז יש כאלה שמנסים לצאת לידי חובה, מתקשרים ב5 בצהריים ביום שישי. Game over. לוזר. לא ככה מתקשרים להורים, ככה מזמינים אורח ב5 בצהריים, ב1 בצהריים ביום שישי. מתי מתקשרים להורים להזמין אותם לשבת? יום רביעי. שלום עליכם אבא. שלום עליכם אמא. אמא אולי תבואי לבן שלך לשבת. נעשה לך כבוד מלכים.